אני רוצה להגיד לכם, חד וחלק, היום, אחרי כמעט 55 ימים של מלחמה, תורידו חמישה, שהיא בהפסקת אש, אני אומר לכם מלב כואב, מלב מדמם, אני אומר לכם בלב שלם, זה לא נגמר. זה רק התחיל. ואם נראה למישהו שזה נגמר או ייגמר, זו התחלה של תקופה קשה מאוד, שלאחריתה הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו סוף סוף מהגועל נפש הזה. אם תהיה הפסקת אש קבועה, צריך להעיף להזזל את כל הממשלה הזו. כי זה בסוף מתברר שזה לא ימין, זה שמאל על מלא. ואם יש סמרטוט שחושב שהוא ימין וישאר שם, אז הוא סמרטוט שנשאר שם. חד וחלק. אנשים פה מסרו את הילדים שלהם כצום לטבח. אנשים פה שחררו את הילדים כדי לנצח, כדי שאיום יותר לא יהיה קיים עליהם במדינת ישראל. אם הם שלחו את הילדים שלהם שלא יחזרו הביתה, אם הם שלחו את החיילים האלה לחיני חינם, אז המדינה הזאת פשטה רגל כבר מזמן. מלא במוסר, בערכים, ביהדות, המדינה הזאת מיץ של השפעה. כי הרי פה, ללמד שאבא ואבא שווה משפחה, מותר. אבל להגיד שאבא ואמא שווה אלוקים, אסור. פה להראות להם סרטים זנותיים, מיניים, אלימים, מותר. אבל חס ושלום, הקרנה של יהדות בבית ספר חולני, חילוני, אסור. פה לשים בבית ספר חילוני מחוצה לו, דוכן תפילין, אסור. אבל דוכן של מיסיונריות שיש או הוא המשיח, מותר. פה לרקוד בהרום, ערומים, ביחד, עם נשים של ואחיות של ואחים של, בערבוביה, שהקדוש ברוך הוא הכי שונא, מותר. אבל לשבת גברים ונשים בהפרדה, אסור. מדינה, הפך היהדות זו מדינת ישראל. עכשיו יש למדינה הזו הזדמנות פז להחזיר אותנו לימים של יהדות. שתדעו לכם, אנחנו בימי יהדות גדולים מאוד. לא רצו פה תפילין, אבל בכל עזה יש הנחת תפילין. לא רצו פה סוכות, והיום בכל רחוב יש סוכת אבלים. לא רצו פה הפרדה, וחמאס הפרידו את הגדר ופירקו אותה בלי בעיה. לא רצו פה כיפור, קיבלו הפתעה כמו ביום הכיפורים לפני 50 שנה. לא רצו פה, אבל לא רצו, חד חלק, לא רצו פה יהדות, וקיבלו אותה בפנים, בכמות אדירה. כי עם ישראל זה עם נאמן להשם. אבא שמרביץ לילד והוא שלו, הוא עומד. זר שמרביץ לילד שלו, שלו הילד בורח. אבל שהקדוש ברוך הוא מרביץ לילד שלו, הוא מתקרב. עם ישראל הוכיח שהוא בן נאמן לאבא. קיבלנו סתירה והתקרבנו עוד יותר. ואני רוצה להגיד לכם, לא. אנחנו לא צריכים ראש ממשלה סובייטי. אנחנו לא סובייטים. אנחנו לא רוסים. אנחנו יהודים. אנחנו צריכים ראש ממשלה יהודי. וראש ממשלה יהודי אמיתי הוא לא סובייטי. סובייטי הוא נלחם במי שנלחם בו. יהודי הוא גומר ומוחק ונלחם במי שרק מתכוון להילחם בו. שנאמר, קם להורגך, השכם להורגו. סובייטי מחכה שיקומו עליו, שהוא יחזיר בחזרה. יהודי לא מחכה שיקומו עליו. יהודי אמיתי. הוא לא היה מחכה לאיומים. הוא רק באיום הראשון היה מוחק אותם מאיתנו לנצח נצחים. כי יהודי אמיתי, ראש ממשלה יהודי ולא סובייטי, בפצמר הראשון שחיזבאללה יורה,
היה צריך למחוק את חיזבאללה לגמרי בתחילה. יהודים שנמצאים פה בבית שען, בדבריה, מהצפון, חודשיים כמעט לא בבית שלהם. זה חיים לא נורמליים. זה חיים שאין משפחה. זה חיים של ילדים כבר שרוצים את הבית בחזרה. ולמה אין להם בית? כי אין להם ראש ממשלה שמתנהג ביהדות. אני חס ושלום לא אומר שביבי לא יהודי. אני רק אומר שהם לא חושבים כמו יהודים. כי אם בממשלה שלנו היו חושבים כמו יהודים, אז הם היו מורידים את כל האיומים. כי ישראל לא חיים איום. ישראל מסיר איום. במיוחד שזה המלאק. זרע המלאק, צריך למחוק אותו. למחות אותו. אם אני הייתי בראש, הייתי קודם כל מוחק את איראן, ואני מבטיח לכם שחמאס וחיזבאללה היו חוזרים בתשובה. למה? כי ככה צריך לפעול ראש לא סובייטי, יהודי. ראש יהודי, תורני, הלכתי, מוסרי, עלק מוסר. אמרכם על האכזר, סופו להתאכזר לרחמן. אם אני הייתי ראש, כמו הספר שאני אוהב התורה, ופועל על פיה, הייתי ביום הראשון מפיל את כל הפצצות שיש במדינת ישראל, בתוך עזה. אני מבטיח לכם, החטופים היו יוצאים בקלאות, קחו אותם די. אבל פה מקישים בגג, מקישים בדלת, מקישים באוהל, מוסריים. קהל קדוש, אני כל כך שמח שיש אסיר אחד שלא יחזירו אותו אף פעם. השתבח שם הולד. זה אסיר שאין סיכוי שיחזור להיות מחבל. זה אסיר שלא עזר הדאג שהוא לא יהיה אסיר בישראל. זה אסיר מבורך. כאלה אסירים היינו צריכים בכל המדינה שלנו. מחבל, הדין שלו צריך להיות דין של מת. לא חי על חשבון כולנו. זה עם רחמן מדי. יחי הסינואר, טיפלו לו במחלה פעמיים, ריפו אותו. ומי שריפה אותו, דמו בידו ובראשו. כי מחבלים לא מרפים. מחבלים עושים את מעשה אלאור עזריה, גומרים. רק במדינה הזאת אלאור עזריה הפך להיות מחבל. והמחבל נהיה צדיק. יחי מדינת ישראל. צבא שנכנס לעזה עם מטרה אחת, כשמוצהרת על ידי ראשי הממשלה וראשי הקואליציה והקבינט, עם מטרה אחת ברורה, חיסול כל האיומים מצפון ודרום. אם זה לא יושלם, הם חייבים לעוף הביתה. ואני אומר לכם כאן, קבל עם ועדה מול המצלמה, לאותם חיילים, לאותם מפקדים, לאותם הורים שקולים, הצבא שלנו, העם שלנו, אחים שלנו, שילמו בחייהם על כניסה לתוך מקום של אויב. ואני רוצה להגיד לכם, כמעט 60 חיילים הלכו במלחמה הזו, 60 ילדים שלא יחזרו הביתה, 60 ילדים שאבא שלהם כבר לא יהיה לו חיים, אולי הוא ינוח, אולי, רק אחרי 120. זה לא רק 60 חיילים שלא יחזרו. מאות פצועים קטועי ידיים ורגליים, אנשים שישבו כל החיים על כיסא גלגלים. סליחה שאני אומר את זה. גם הנאצים לא היו כאלה אכזריים כמוהם. אני אומר לכם, השם עדי, ראיתי, קראתי ספרים חילוניים ותורניים, על מה עברו היהודים בשואה. לא עברו כאלה דברים. לא כזו אכזריות לקחת ילד ולשים אותו בתנור. לא לקחת אישה ומחבלים, עשרות מחבלים, שקרו אותה לגזרים. לא היו דברים כאלה. אם ראשי הממשלה והראשים במדינה לא יגמרו אותם, מדרום ומצפון, ממזרח ומערב, שירופו להסזל הביתה. אין להם זכות במדינה הזו, שגם ככה גנבו אותה, הרסו אותה,
אין מוסרית, אין כלכלית, אין נפשית, אין פיזית, וגם בצורה של המורל, מורלית, אם נגמרו אותנו, אנחנו גמורים. כי את המלחמה הזאת כבר הפסדנו. מה שנשאר עכשיו זה לפחות לא להפסיד את העתיד של הילדים. אני אומר לכם כאן, קבל עם ועדה חד וחלק, את המשימה הזאת חייב לסיים אותה בזה שאיתם אויבינו, ויכחדו כולם. ומי שיעשה את זה, זכה. ומי שלא, שלא יהיה. ואני מקווה שאני טועה. אני מקווה שהפעם הם לא עובדים עלינו. אני מקווה שההפסקת אש שהסכימו עכשיו אחרי 40 לעוד 3 ימים, לא תהפוך להפסקת אש קבועה בלחץ אמריקאי. אני מפחד שבסוף יגידו לנו, אחרי משחקים שמשחקים איתנו, שלא יגידו לנו, קחו את כל החטופים, בין חיים, בין מתים. בואו נעשה הפסקת אש קבועה לתמיד. ואני מפחד שיסכימו. כי אם יסכימו, זה לא רק שהפסדנו. הפסדנו את העתיד של הילדים שלנו. כי אם עד היום מה שהיה ופחדו, מהיום זה כבר לא יהיה פחד. זה יהיה פחד פחדים. כי אנחנו רק בהתחלה. שתבינו, הם שחררו מחבלים לתוך ישראל. ליוש, כן, יהודה ושומרון, לגדה, ירושלים, טול קרם הפכה להיות מדינת חמאס. שתבין, 3 דקות מכביש 6. אתה באיום של יריות צלפים ורקטים. אפולה תהפוך להיות עוטף עזה, עוטף אפולה, ממה שקורה בג'נין. אם הפעם ישראל לא גומרת את כל האיום מבחוץ ובפנים, אנחנו נצטרך, ואני אומר את זה לראשונה, כולנו להיות אייל גולן, עם 4 עיניים. תאמינו לי. כי 2 עיניים קדימה לא יספיק פה לאף אחד. אני אומר לכם את זה בכאב גדול, לא להפחיד. מציאות מרה שבה אנחנו חיים, כי יש לנו ממשלה של פחדנים. פחדנים. שעושים עסקאות עם יותר גרוע מנאצים. אם נאצים לא עושים עסקאות. נאצים מרססים אותם וקוטלים אותם. ונותנים להם להבין שאין יותר להתעסק איתנו בחיים. אין ראש יהודי, אמרתי כבר. קהל קדוש, אני רוצה לפנות לחיילים שאני רונן שאולוב אוהב. אני נפגש איתם יום יום. אני נותן להם תלית קטן יום יום. אני אוהב אותם. אני לא כפוי טובה, אני הייתי חייל. שלומי שיושב כאן על הלייב, היה מפקד גם בעזה, גם בגבול הצפון, במלחמת לבנון השנייה. שלומי איבד 10 חיילים. שלומי יודע מה זה מלחמה. עכשיו חבר'ה שיצאו מעזה, היו אצל שלומי בשבעה. אני אומר לכם, אני אוהב את החיילים ואני פונה אליהם פה מול המצלמה. יש להם מורל גבוה. יש להם רצון עז. לכו בשם השם. והשם יצליח אתכם. ואם יעצרו אתכם, תעשו מהפך על הממשלה הזו. תעשו הפיכה צבאית אם צריך. אתם תהיו המחליטים. הם יושבים עם ז'קט ועניבה במסגן ושולחים אתכם למות ואז מחזירים אתכם כי זה נוח להם. לא סתם איבדנו חיילים, לא סתם איבדתם חברים, לא סתם איבדתם ילדים. סרבו, הרי סרבנות רצו לעשות בשביל רפורמה משפטית. צודק, לא צודק, לא נכנס. הרוב יגידו שזה לא צודק, אבל לסרב, לעצור, זה מוצדק. אין מקום לעצור. מי שלא מבין שאנחנו במלחמה, והפעם זו הזדמנות לתת תקווה לילדים שלנו, הוא פשוט אדם שאיבד תקווה לחיים של כולנו. אחריות זה לדעת לסיים כדי להתחיל משהו חדש. חוסר אחריות זה לתת להם, להשתיק אותם, ויום אחד הם קמים כמו השביעי באוקטובר. כזה שחור לא ראיתי בחיים שלי.
אני מבקש מכל החיילים, מכל המפקדים, מכל מי שיש לו בידו את הכוח, תראו כוח לממשלה, שהפעם לא אתם מחליטים, אנחנו מחליטים, וכדאי לכם להחליט איתנו. כדאי לכם לזרום איתנו. כדאי לכם להבין שאנחנו לא עוצרים. כי אם נעצור, נעצרו לכל הילדים שלנו החיים. תזכרו את זה. בושה וחרפה. הפכו את החיילים שלנו לברווזים במטווח. יש לי פחד עצום. היום קיבלתי מידע ממישהו שאמר לי שהחמאס גונב זמן, לא סתם רבנו. החמאס גונב זמן, לא סתם רבנו. אומר החמאס מכין הפתעות כמו השביעי בעשירים. והפעם לחיילים שבפנים, אתה יודע, פחד. אני פוגש את ההורים האלה, אני בוכה איתם, השם ישמור עליהם, אני בוכה איתם, אליאב, אני בוכה איתם. אתה ראית אותי לא מזמן אותך, אני מפורק, אני כבר לא יכול לראות הורים שקולים. הנפש לא עומד בזה, אני לא עומד בזה. אתם יודעים מה זה לראות אבא שאיבד ילד, אבא שאיבד את החייל, אבא שאיבד חיילת, אבא שאיבד ילדה? עד מתי? ויש לנו את העוצמה. יש לנו את הקדוש ברוך הוא שישמור עלינו. רק שהראשים פה, להתפלל על הראשים פה, שיקבלו החלטה נכונה, להפציץ את כל מה שאיפה שהם נמצאים, ולא לסכן את החיילים שלנו. החיילים שלנו לא ברווזים, תסלחו לי. אני מפחד פחד פחדים. אני מפחד על החיילים שלנו. לאן שוב הם נכנסים? כשהם נכנסים, מקווה שהם לא יעצרו אותם. תראו, תסתכלו, בכל העולם משבחים את מי היום? את חמאס. כל הערבים בכל העולם, חמאס, חמאס. חמאס הפך להיות הלהיט הכי חם בעולם הערבי. כולם רוצים להיות חמאסניקים. אתה לא מאמין. אם תפתחו טיק טוקים, תפתחו פייסבוקים, תפתחו טוויטרים, טוויטרים, את כל הטוויטר הזה, כל ה... תפתחו אינסטגרם, אתם לא מאמינים. הרשת מלאה באנשים שאומרים, גם אני רוצה להיות חמאס. כל חטוף שחוזר הביתה זה התרגשות גדולה. ותמיד תשימו את עצמכם במקום. אם היה ילד שלכם שם בפנים, מה הייתם רוצים? נכון, העסקה לא טובה, אתה צודק. נכון, לשחרר מחבלים לתוך ישראל, הרי מכל המשוחררים הפלסטינים, אחד לעזה שוחרר, והשני שאתמול שוחרר לעזה סירב, לא רוצה לחזור לעזה. אני רוצה בכלא לעשות תואר שני, תואר שלישי. למה לחזור לעזה? אין ביוף. יש דלק. יש דלק? עשינו איתם עסקה, הגדלנו אותם. עשינו איתם עסקה, נתנו לעולם הערבי להבין, ישראל מתכופפת לארגון טרור. ישראל חלשה מול טרור. ישראל פחדת מטרור. אז כולם מבינים היום, מי הם הכי חזקים? חמאס. תבינו, החזירו מחבלת הביתה לירושלים, שדקרה את השכנה שלה, כמעט רצחה אותה, אמרגה אותה. החזירו אותה לבית, והשכנה שלה, הפצועה, הולכת שוב לגור לידה. איזה חיים אלה? תגיד לי, אליה, איזה חיים אלה? כל המחבלים שהחזירו זה ילדים, שטופי שנאה, ילדים נערים שעכשיו החלום שלהם זה לשלם את... שנשלם את המחיר על זה שעצרו אותו, או פגעו במשפחה שלו, או הרסו לו את הבית לפני כמה שנים. החלום שלו עכשיו זה להיות שהיד. זאת אומרת, לקחנו עכשיו וסיכנו את עם ישראל כולו. בין בזה שהחזרנו אותם, בין בזה, לא רק שהחזרנו אותם, שהראינו לעולם, ובטח להם, שאתה מראה להם חולשה הם גומרים אותך, אתה מראה להם עוצמה הם סוגדים לך. הראינו לעולם שאנחנו פחדנים. תתעוררו. אם לא נתעורר, אם לא נתחיל לשמור אחד על השני, לא ישמרו עלינו מלמעלה. אם לא נתחיל לכבד אחד את השני, לא יכבדו אותנו מלמעלה. אם לא נעשה תשובה ונגיד להשם, אבא, אנחנו שלך. אבא, אנחנו איתך. אבא, אנחנו נאמנים לך. אנו עבדות. אבא, אנחנו עבדים שלך. אבא, אנחנו, מה אתה אומר קדוש? אם לא נהיה כאלה, לא נהיה. אומר השם, אני שומר על מי ששומר. אני מגן על מי שמגן. תגנו אחד על השני. תשמרו אחד על השני. תעזרו אחד לשני. זה הזמן של הגאולה שלנו. עכשיו צריך לקנות כל רגע רוחני. מי יודע מתי נלך מכאן? מי יודע כמה זמן נשאר לנו? בית שען. זה שיעור להתעורר. זה שיעור להבין איפה אתה נמצא, תהיה ער, אל תשען.
זה לא זמן לישון. זה זמן לעשות תורה, מצוות ומעשים טובים. זה זמן של עם ישראל לעזור אחד לשני, להרים אחד את השני, להשלים אחד לשני, לכבד אחד את השני, להגן אחד על השני. כי בסוף זה יחזור אליכם. תזכרו את זה, אני על בשרי יודע. מי שעוזר, עוזרים לו. מי שנותן, נותנים לו. מי שמשלים, משלימים לו. מי שמכבד, מכבדים אותו. ומי ששומר, שומרים עליו. תזכרו את זה.